אספר לך שהייתי במכבי תל אביב, אז בא אליי חבר שהייתי בצבא, התקשר אליי, ואני מרוויח שכר חייל, 3,850 שקל, והוא מציע לי 3,000 שקל אם אני אקבל כרטיס צהוב ראשון. ובאותם רגעים הלכתי לאבא שלי, סיפרתי לו את זה, ואבא שלי אמר לי, בשום פנים ואופן, מה יקרה אם תקבל אחרי זה צהוב שני ואדום, והייתי רק בתחילת דרכי, ופתאום לא צחק, ותאבד את המקום שלך. עזוב את זה, זה מכירת משחק. לא. אז מה שאני רוצה להגיד זה, מה היה קורה אם לא הייתי הולך לאבא שלי, ואם הייתי מתייעץ עם איזה חבר שהוא כן מאמר, אז כמובן שהסביבה שלנו מעצבת אותנו, ואבא שלי באותם רגעים, זה מה שהוא אמר לי, ולקחתי את זה איתי, ומאותו רגע לא חשבתי בכלל בכיוון הזה, ובחיים לא הייתי בקזינו, ולא אמרתי.